מה המצב? תשמעו קטע מצחק. יש לי פה בעיית חתולים בחדר מדרגות. השכנה מלמטה שמה שולחן כזה שהיא לא הייתה צריכה, בחדר מדרגות. נפקתי לה בדלת, אמרתי, תקשיבי, אפשר לי לזרוק את השולחן הזה, למה בדרך כלל שם שם שולחן, אז חתולים באים, נכנסים פה גם לפעמים נרקומנים, ויש שם סמיכות וזה, לא משנה. קיצור, אמר לי, כן, בעודי מרים את השולחן, כבר התנופף לו שם איזה חתול קטן שכבר מצא לו פינה. אוקיי, אני שמח וטוב לב, לוקח את הפח, את השולחן, הפח השכונתי, יוצא לרחוב, בשדרת הפחים הירוקים, שם יש לך הרימה של חצת זרוקה, יש לך זבל מכל המסעים של הפחים, הפחים מלאים, חתולים, מדרכה. ואני לוקח כזה את השולחן, שולחן קטן, שם אותו כזה על הצד, שלוקח במדרכה. פתאום ניגש אליי איזו אישה רוסיה, מבוגרת, עם שיער לבן כבר, שתהיה בריאה. פא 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 פא, מדברת איתי ברוסית, ברוסית, טה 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 טה. אני לא מבין מה היא אומרת. אני מבקש ממנה, מה? לא הבנתי גברתי, מה את אומרת? אז החברה שלה אומרת לה, למה אתה שם את זה פה? זה מפריע לה, הולכים ושווים. אמרתי לה, אתה יודע מה, את צודקת, כי סחבתי את זה, לא חשבתי יותר מדי. קיצור, היא התחילה, טה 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 טה, מה זה לא? לא הפסיקה שנייה לצאת עליי. אמרתי לה, טוב, פער, אתם התרבות והתרבות, ותרבות ותרבות, ואתם לא מכונחים וכן לא מכונחים. אמרתי, טוב, שמעתי את זה מספיק, די. ואז שהגעתי הביתה, חשבתי, זה הייתי צריך להגיד לה, את יודעת מה, את צודקת, כי היא ממש מרכז וינה פה. איזה אנשים מוגזמים, מוגזמים.